אני שמח להיות כאן בבית הכנסת מרום ישראל בבת ים. הרבה לא יודעים, אבל אני גדלתי בעיר הזאת, וכאן היה בר מצווה שלי. היה כאן החזן המהולל, הרב עזרא ברידס, עליו השלום. הוא לימד אותי לבר מצווה. רק הבעיה שמה ידענו אז על יהדות ועל התורה. אולי עוד מעט יהיה מיקרופון אז יוכלו לשמוע. אז לא ידענו הרבה על התורה. עשינו מה שאמרו, לא הבנו הרבה, אבל היום ברוך השם מבינים ויודעים. בתורה שלנו, שזה הדת היחידה מתוך מעל 80,000 דתות וכתות, אצלנו הכל ברור וידוע, עם הוכחות שכליות, מדעיות, ללא עוררין. כל דת אחרת בעולם מתהללת באמונה. You have to believe. הכל עניין של אמונה. דברים שברוח אינם ניתנים להוכחה. ככה אומרים הכמרים, ככה אומרים הערבים, המפורסמים, חלק מהם מתכתבים איתי מכל העולם, כל מיני אנשי דת ומדע, ומהם אני לומד הרבה על איך שהם מבינים על הדת ועל העולם. אבל אצלנו ביהדות, הדבר הראשון שבורא עולם אמר לכל יהודי ויהודי, וידעת היום, והשבותי לבביך, כי השם הוא האלוקים. בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת אין עוד. שואל כל יהודי בעולם, איך בדיוק אני יכול לדעת על בורא עולם? הרי יש לי חמישה חושים, הוא ברא אותי עם חמישה חושים, ובחמשת החושים אני לא יכול בדיוק להוכיח שבורא עולם קיים. אני לא יכול לראות אותו, לא יכול למשש אותו, לא שומע אותו, לא מריח אותו ולא תואם אותו. אלה חמשת הכלים שיש לי בחיים. עם חמשת הכלים לא ניתן להוכיח שהבורא קיים ומשגיח ומנהל את העולם. אז איך הבורא טוען כלפיי שהדבר הראשון, שלב א', לפני שמדברים על אמונה, השלב הראשון הוא לדעת בידיעה מלאה וידיעה אבסולוטית. איך אפשר לדעת? והתשובה היא, יש הרבה דברים שאנחנו יודעים גם ללא שימוש בחמשת החושים. אדם עולה על מטוס מניו יורק לישראל, איך הוא סומך שהמטוס ימצא את ארצנו הקטנטונת והנחת על המסלול נחיתה בדיוק מושלם אלפי פעמים כל שנה? איך המטוס יודע להגיע בים, לחצות את כל העולם, הכל שם כחול, אין שום כיוון, והמטוס מגיע בדיוק לנקודה ששם הוא צריך להגיע? התשובה היא גלי רדיו. האם ניתן להוכיח בחמשת החושים שגלי רדיו קיימים? ודאי שלא. כל אדם בר דעת מוכן להישבע בחייו שגלי רדיו קיימים. איך הוא יודע? פשוט מאוד, הוא רואה את התוצאה. אדם מדבר בלוס אנג'לס, אחרי שנייה רואים אותו בניו יורק, בטלוויזיה. איך הגיע אלפי קילומטרים מצד אחד של אמריקה לצד השני? תוך פחות משנייה רואים אותו זז, מדבר, רואים אותו בוודאות. תודה. אמרתי בקצב הזה לא יישאר לי קול להרצאה השנייה הלילה. יש לנו הרצאה אצל הרב דניאל זר בבני ברק פרדס קט שם. ברוך השם, תודה על המיקרופון. אז באמת רואים מגלי רדיו למשל שאי אפשר להוכיח אותם בחמשת החושים, ואף על פי כן כל אדם בר דעת מבין שהם קיימים. אדם מוכן לסכן את חייו לכאורה בשביל אותם דברים בחיים שלפי המסקנה הוא יודע איך עברו הדברים וכל האמצעים. אני אסביר את דבריי. לפעמים אדם רואה רק את ההתחלה ואת הסוף, הוא לא רואה את האמצע. איך אפשר ללמוד את האמצע? לפי איך התחיל ולפי איך נגמר, מבינים מה קרה באמצע. כיוון שרואים בתוצאה הסופית, יש עולם? ודאי. הוא מתוכנן בפלאי פלאים? ודאי.
ומסודר בהשגחה, ודאי. הדבר שהאדם הכי הרבה צריך אותו לחייו זה חמצן. יש לו את זה בכל העולם תמיד בחינם. תארו לכם שהיו הפסקות חמצן, עיצומים. ספק החמצן לא קיבל משכורת החודש. עיצומים, שעה בחודש הוא סוגר את השלטר. ברגע שיהיו עיצומים בענייני חמצן, פתאום יש חמצן, פתאום אין, מספיק שפעם אחת בהיסטוריה, פעם אחת בלבד, לא יהיה חמצן, לעולם לא נוכל יותר לסמוך על הפעם, שלא יקרה פעם שנייה. אז נצטרך ללכת עם בלוני גז כל החיים, והחיים יהפכו לבלתי נסבלים. אדם רוצה לשבת בשירותים, הוא צריך להעמיד לפניו את הבלונים, אולי פתאום תהיה הפסקת חמצן. אדם הולך לחתונה, בלוני חמצן על הגב. אדם רוצה לשחות, הבלונים מטביעים אותו. אדם רוצה להיות עם אשתו, בלוני גז. כל מקום שהולך, איסורי מוות. למה? אולי תהיה הפסקת חמצן. בורא עולם סיפק חמצן בכל פינה בעולם, מאז שנברא עד היום ללא הפסקות. הדבר השני, מים. מים בחינם בכל העולם. הדבר השלישי, מקום לישון, מקום מגורים. אדם, כל בני האדם יש להם איפה לגור, וגם מי שאין לו יושן בחדר מדרגות, גם זה מקום לגור. בסופו של דבר הוא לא מת, אלא יש לו מקום לישון. מה אחר כך? אוכל. בכמה פרוטות ביום אפשר לחיות, פרוסה או שניים, שורדים. ככל שהאדם צריך יותר את הדבר לחיותו, כך הדבר מסופק לו יותר בקלות. ככל שהדבר הוא יותר מבחינת מותרות, כך קשה יותר להשיג. יהלומים קשה להשיג. תמונות של פיקאסו לא לכל אחד יש. וילות של עשרות מיליונים לא לכל אחד יש. מכוניות פרארי ורולס רויס לא לכל אחד יש. למה? עם זה או בלי זה אפשר לחיות. מה שחייבים כדי לחיות גם לעניים יש. חמצן, מים, פרוסת לחם, לכולם יש. מה שזה מבחינת מותרות, לא לכולם יש. אומר לך בורא עולם, יהודי יקר, אני לא מבקש ממך להאמין בי לפני שקודם כל תדע בוודאות שאני קיים ומנהל ומשגיח. ויש על זה עשרות פסוקים בתורה. דבר ראשון, אתם יודעים, בנצרות הדת של 2 מיליארד איש התחילה מסיפור שסיפרה אישה שזנתה על בעלה. יוסף הנגר התארס, מה שנקרא בימיהם חופה וקידושין, התארס עם מרים, שני יהודים. הוא הלך למספר חודשים וחזר, והוא רואה שאשתו בהיריון למרות שמעולם לא נגע בה. אז אישה שזנתה על בעלה קיבלה עונש מוות לכל הדעות, גם אצל היהודים וגם אצל הגויים. היום נותנים לה תוכנית טלוויזיה והיא נהפכת לסלבריטי. אבל אז זה לא היה ככה. אישה שזנתה על בעלה, אין לה יותר זכות קיום. ככה היה העולם, כולם הבינו את זה. לבגוד בצורה כזאת? אלא מה? היא הייתה חייבת להמציא סיפור לפני שיהרגו אותה. מה אמרה לו? יוסף, I love you. אל תסגיר אותי לשלטונות, מעולם לא זניתי, אלוקים בא אליי בחלום ועיבר אותי, אני עדיין בתולה. על הצ'יזבט הזה יש לנו דת של 2,000 שנה שקרוב ל2 מיליארד איש. עכשיו השאלה היא כזאת, כמה עדים היו לסיפור שלה שהיא חלמה חלום? אף עד, שום עד. סיפור שלה כדי להציל את חייה תפס. 2 מיליארד איש מאמינים בסיפור הזה, פלוס מינוס. אצל המוסלמים בא יום אחד מוחמד מהמדבר לבד, טען שהמלאך גבריאל נתן לו את הקוראן. כמה עדים היו למעשה? אף עד לא היה. הוא בעצמו מעיד שהיה לבד. אדם אנלפבית שלפי הקוראן לא ידע קרוא וכתוב, הוא מגיע עם ספר וטוען שבורא עולם נתן לו ספר ומינה אותו לנביא. כמה עדים היו למעשה? אפילו לא עד אחד. והנה היהדות שהיא הראשונה מבין שלושת הדתות, אמנם היה לנו את בודה שהוא היה לפני 2400 שנה, שטוען שראה את האור,
הייתה לו, זה נקרא באנגלית enlightenment, ראה את האור. איזה אור הוא ראה? אולי הוא ישן משהו, אני לא יודע בדיוק מה, אבל הוא ראה את האור. ועל הסיפור הזה שהוא ראה את האור בנו לך דת של 600-700 מיליון איש, בודהיסטים, כל מיני עניינים, יוגות, עניינים במזרח וכו'. כמה זמן עבר מאז בודה? 2400 שנה. כמה עדים היו לו שראה את האור? אף אחד. והנה היהדות לפני 3300 שנה מאורה לעיני מיליוני עדים. אני אגיד לכם דבר אחד, אדם שרוצה לבלף קבוצה של אנשים, הוא בא אליהם, אומר להם, רבותיי, אני הנביא החדש, בורא עולם שלח אותי, בורא עולם שלח אותי להיות הנביא ולייצג אותו. אדם יכול לספר לקבוצה של מיליוני אנשים צ'יזבטים שקראו להם בשנה האחרונה, בזמן שאף אחד מהדברים לא באמת קראו להם? בואו אני אתן לכם דוגמה למה אני מתכוון. אני יכול לבוא אליכם היום כאן כולכם, ברוך השם מאות אנשים פה, אני יכול לבוא ולומר לכם, רבותיי, אני הבאתי אתכם מיפן לבת ים, הבאתי אתכם על כנפי נשרים, הצלתי אתכם במדבר, הצלתי אתכם בים, אכלתי אתכם מלחם שירד מהשמיים, הבאתי לכם באר שסיפקה לכם מים והייתה מתקדמת איתכם לאורך הדרך, הצלתי אתכם במלחמות, ניצחתם את האויבים, הבאתי אתכם לכאן, בניתי לכם בתים. יקום אחד יגיד לי, סליחה אדוני, מאיפה באו כל הדמיונות האלה? איפה? בכלל לא היינו ביפן. איפה מלחמות? איפה לחם יורד מן השמיים? איפה כל הדברים האלה? שומעים? איפה היה הדברים האלה? האם אני יכול לבוא ולספר לכם כזה סיפור ביודעין שזה לא קרה לכם? כמה זמן ייקח עד שתבעטו בי ותעיפו אותי לכל הרוחות? בדיוק דקה. ממילא הדת שלנו היא לא מבוססת על אמונה, היא מבוססת קודם כל על ידיעה אבסולוטית, וממילא מתחילה האמונה איפה שהידיעה נגמרת. רציתי היום לדבר, כיוון שאין לנו הרבה זמן, יש לי עוד הרצאה ואני צריך להגיע לבני ברק שם. רציתי היום לדבר קצת בעניינים של ביטחון בהשם, אבל לא כמו שאנשים מבינים, כמו שהתורה באמת מלמדת, ולא הרבה אנשים ירדו לעומקם של דברים. אני אתן לכם דוגמה למה אני מתכוון. יש הרבה אנשים, ברוך השם, גם בבת ים, בכל הארץ, שמתחזקים, חזרו בתשובה, התחילו לשמור שבת, בחורות שהתחילו להתלבש צנוע, כל מיני דברים יפים שאנשים התחילו וקיבלו על עצמם כל מיני קבלות, ועכשיו הולכים ומתקדמים ככל שהזמן חולף. ממילא הרבה פעמים רואים מציאות שיש בחור אבק בין 20, 21, 24 שרובץ בחדר שינה אצל ההורים בבית, הוא הולך לשיעורי תורה, אוהב את הרב, הולך לתפילות, עושה שבתות בארץ, מחזק את הוריו, אבל לאט לאט ההורים מתחילים לשאול, רגע, מה עושה הבן הזה שלי? הוא לא עובד, הוא לא עושה שום השתדלות, לא, אין לו פרנסה, עד מתי הוא יחיה על חשבוני? מה, בגיל 40 הוא עדיין נשען לי כאן בסלון? מתי הוא יתחתן? מתי יקנה בית? אז הם שואלים את השאלה הזאת, זה לא רק פה, זה בכל העולם, איפה שלא הייתי, תמיד יש את אותם שאלות. יש הרבה אנשים שמבלבלים בין אמונה וביטחון בהשם לבין עצלות. מה הפירוש? באמת הם מטבעם אנשים עצלים. איך אומרים בארץ? לא בראש שלהם לעבוד. לא מתאים לי עכשיו, בוא תן לי 4,000 שקלים, יבזה אותי, ישפיל אותי, לך, תבוא, למה איחרת? לא בשבילי הדברים האלה. הנה הדת מצאה לי מפלט. מצאתי בספרים שככל שאתה בוטח יותר בהשם, ככל שאתה מאמין יותר בהשם, ככה אתה צריך פחות להשתדל. השלך יאהבך על השם והוא יחלק אליך, השם יעשה בשבילי הכל. הנה חובות הלבבות, כל מיני ספרי אמונה למיניהם, יופי, אז אני אהיה דתי והשם ידאג לי להכל. מה אתם אומרים על הנוסחה הזאת? היא עובדת?
ברוב המקרים, מצטער להודות, אבל היא לא עובדת. אמת זה מעל הכל. היא לא עובדת. יש הרבה עדיין שרופצים בגיל 30, 40, גם 50. או שסתם עברו לאיזה חדרון קטן ולא עשו כלום בחייהם. ברוך השם, הם שומרים מצוות. עולם הבא, יש להם. אבל בינתיים, מה עם עולם הזה? מה עם פרו-ורבו? מה עם השתדלות? יש בעיה שהרבה לא מבינים אותה. אמונה וביטחון, יש בזה כל מיני מדרגות. הבן של הרמב״ם, רבי אברהם, הוא אחד ממעבירי תורתו. הרמב״ם הוא גדול הפוסקים, הרמב״ם גדול הפוסקים באלף שנה האחרונות. 80% או 90% מהשולחן ערוך מבוסס על הרמב״ם. הרמב״ם היה פילוסוף יהודי גדול מאוד, והוא ניהל ויכוחים עם נוצרים ואחרים. הוא היה רופא, הוא היה אסטרונום, הוא היה מתמטיקאי, הוא היה גאון בהרבה תחומים. החילונים בארץ, מכל הרבנים שהיו באלף שנה האחרונות, מעריצים הכי הרבה את הרמב״ם. אבל לא בגלל שהוא היה רב שומר מצוות שהניח תפילין ולמד תורה. זה לא החלק שהם מעריצים בו. הם מעריצים אותו בגלל שהוא הביא כבוד גדול לעם ישראל בעולם. למשל בוושינגטון יש פסל שלו בין 18 אנשים הכי חכמים שהיו בעולם. הגויים שמו פסל שלו בוושינגטון, רבי משה בן מימון. יש בתי חולים באמריקה שנקראים מימונידיס, על שמו של הרמב״ם. אמרתי פעם באחד הדרשות, אם הגויים היו מכירים למשל את התנאים ואת האמוראים שמוזכרים בתלמוד, כל וושינגטון הייתה צריכה להיות מלאה בפסלים. כי אפילו הרמב״ם בעצמו מודה שהוא לא מתקרב אפילו ל5% מאחד מהתנאים. איזה רב של האלף שנה האחרונות שם את עצמו באותה רמה של רבי שמעון בר יוחאי או רבי עקיבא וכל התנאים והאמוראים? יש מישהו שמתקרב לדרגתם? אז הרמב״ם בעצמו יגיד, אני לידם כלום, כעין וכאפס. אז אם אני אחד מהחכמים הכי גדולים, אתה חייב למלא את כל אמריקה בפסלים. למה? כל אלה שקדמו לי, ממשה רבנו ועד אליי, זה עשרות אלפי חכמים. תמלא את כל אמריקה בפסלים של יהודים. רק הם לא מכירים אותם, כי הם לא מעניינים אותם, כי הם היו משקיעים רק בתורה. ולעומת זה הרמב״ם, כיוון שהוא היה בקי גם בדברים אחרים, דבר שדרך אגב גרם לו להרבה צרות בחייו, עד כדי כך שאפילו החרימו אותו ושרפו את ספריו, ורבנים אחרים קראו להוקיע אותו ובסוף ביקשו ממנו מחילה וכו'. כיוון שהוא התערבב גם בחוכמות אחרות, הוא ידע מדע, פילוסופיה של גויים, התווכח בכל מיני עניינים. ממילא הרמב״ם, מה שהרבה אנחנו יודעים ממנו, בא מבנו רבי אברהם, רבי אברהם בן משה. בואו נראה מה הוא מסביר לנו קודם כל בענייני האמונה. רק דבר אחד צריכים לדעת, יש הרי ברור, יש את השאלה המפורסמת שכולם שואלים, כבוד הרב, אני רוצה להתחתן. אין שידוכים, לא מציעים לי משהו, מי יודע מה. אני בישיבה, כמה אני צריך להתאמץ לרוץ לשטחנים, שטחניות וכו'? כמה? האם אני צריך לרוץ כל שבוע לשטחן אחר, לשלוח את הנתונים שלי להוא ולהי ולכל העולם, להשתדל, לרוץ, לפגישות, כל מה שמציעים לי, או שאני צריך להתעמק בלימוד תורה ולהתפלל, ומה שהשם רוצה זה מה שיהיה, מה אני עורק את עצמי? התחתן, התחתן, לא התחתן, זה רצון השם. כמה השתדלות, כמה ביטחון בהשם, תגיד לי באחוזים. יש כאן מישהו שיכול להרים את היד ולהגיד לי מ-0 עד 100%. כמה אחוזים צריך להשקיע בביטחון בהשם בכל תחום ותחום בחיים, וכמה אחוזים בהשתדלות. יש מישהו שיודע את הנוסחה? 100%. איך זה הולך? 100%, 80%, 50%, 70%, 30%, 90%, 10%, איך זה הולך? הרי דבר אחד ברור, ככל שאדם יותר משתדל, הוא סומך על עצמו. כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. ככל שהוא יותר נותן להשם שיעשה בשבילו, ממילא הוא לא עושה כמעט כלום. אז ככל שהשם יעשה בשבילו, הוא יעשה פחות. ככל שהוא יעשה בשביל עצמו, השם יעשה פחות. זה בא זה על חשבון זה, לא צריך שניים שיעשו. או אתה עושה, או אני עושה. ככה השם אומר.
אז לכאורה, למה לי בכלל לתרוח? תן לו שהוא יעשה הכל. אני אחד, ראה וילה יפה, דפק בדלת, אומר, השיר פתח לו את הדלת, שמעו משל עם נמשל נפלא לחיים. פתח לו השיר את הדלת, אפשר לעזור לך? אני אומר, יומיים לא אכלתי, אני עומד למות ברעב, תן לי משהו לאכול בבקשה. השיר הזה אומר לו, תשמע, אני איש עסקים, אין אצלי בחינם, אבל אני אתן לך לאכול ארוחה שמימיך לא אכלת. אבל לפני זה יש לי פה גראג' מלא בסחורות, מלא באבק, בבלגן, תנקה שם את כל המדפים, תסדר את הקופסאות, תסיים את העבודה, תטטה את הרצפה, זרוק את השקיות זבל לפח, ותעלה אליי ואני אתן לך ארוחה כיד המלך. 3 שעות עבודה, ארוחת מלכים. אני כבר אין לו הרבה ברירות, עוד מעט הוא עומד למות. אומר בסדר, בשארית כוחותיו עבד כמו חמור. ניקה לו את הגראז', הכל 100%. עולה ככה כבר חצי גוסס, אוכל, אוכל, מים, אני מת. אומר לו העשיר, עסק זה עסק, עשית עבודה יפה, תחצה בבקשה את הכביש, אתה רואה את הדלת הלבנה שם? תכנס בבקשה שם, האוכל כבר מוכן לך על השולחן, יש לך ינות, יש לך קינוחים, יש לך פירות, מה שאתה רק רוצה, תאכל כמה שאתה רוצה, חופשי. אל תתאפק. העשיר, אני אומר טוב, הוא חוצה את הכביש, נכנס באמת, רואה שם הכל ארוך, תה, קפה, מה שאתה רק רוצה, מרקים, בשרים, דגים. הוא לא ידע מאיפה להתחיל, זלל, אוכל, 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 התפוצץ, עומד להתעלף. אמר, טוב, אני אכניס קצת בכיסים, אכניס פה בכיס פה, קצת זה, לקח קצת גבינות, טוב. אמר, יופי, יש לי לעוד יום יומיים, ככה שלל לדרך, צדה לדרך. עומד לצאת בדלת, מישהו שם מלמעלה אומר לו, לא ראיתי מימיי כפוי טובה כמוך. אני מסתכל, רואה שם איזה איש אחד, אומר לו, אני כפוי טובה? אומר לו, אלא מי? אני? אכלת עכשיו פה ארוחה של איזה 500 שקלים ואפילו תודה לא אמרת, אתה עומד לצאת, גם לקחת למחר ולמחרתיים, לפחות תגיד תודה. מסתכל עליו אני, מי אתה בכלל? מה יש לי איתך בכלל? עבדתי כמו חמור בשביל הארוחה הזאת, מה זה בחינם? מישהו אמר לי תודה שעבדתי כמו עבד? אומר לו האיש, אתה עבדת? מי בכלל מכיר אותך? מתי עבדת? אומר, עבדתי אצלכם מעבר לכביש, ניקיתי את הגראז'. אומר לו הבן אדם, גם עליך הוא עבד? אומר, מה זאת אומרת עבד? אומר, יש שם איזה אחד נוכל עשיר, כל פעם שזה אני מסכן דופק לו בדלת לצדקה, הוא מנצל אותו לעבודה של כמה שעות, ושולח אותו לאכול אצלי פה על חשבוננו. אדוני, כאן זה בית תמחוי. בית תמחוי. העני הזה התעלף, אומר, מה, כל העבודה הזאת הייתה בחינם? זה המשל. מה הנמשל? זה שעומד שם במדרגות, זה הקדוש ברוך הוא. העני זה כל אחד ואחד מאיתנו. והעשיר שהיה מעבר לכביש, זה השטן. דהיינו היצר הרע. אתם מתחילים להבין את הסיפור? בעולם הזה יש שני דרכים לאכול ולהתפרנס. לעבור קודם כל מהעשיר ולעבוד כמו עבד ואחר כך לבוא ולקבל כסף, או לבוא ישר לבית תמחוי ולאכול. תבחר איזה דרך אתה רוצה. אתה רוצה לעבוד כמו חמור 10 שעות כל יום, 30 יום בחודש, ובסוף נותנים לך את הצ'ק, מזכורת, תלוש חודשי, או שאתה רוצה להתעסק בתורה, מצוות, דרך ארץ, עמל, כל מיני דברים של תורה ומצוות, ובכל מקרה תקבל את המזכורת מהבית תמחוי של השם, שהוא במילא מכיל את כל הדובים והיתושים והזבובים והכלבים, יאכיל גם אותך יהודי יקר, אל תדאג, למות ברעב לא תמות. זה משל יפה מאוד וכללי מאוד, אבל ראינו הרבה אנשים שעזבו את העבודה, באו לישיבה, הלכו, כל היום מתעסקים בתורה ומצוות, ולאט לאט דאחו,
עד שהגיעו לא עלינו לפשיטת רגל. ולעומת זאת ראינו כאלה שכן הלך להם. הלך להם. גדלו ונהיו גדולים והקימו משפחות ויש להם בית ויש להם הכל. אז מה כאן האמת? אי אפשר להצביע על דרך אחת שהיא אמיתית ב-100%. הדרך הזאת יש לה מצליחים, יש בה נכשלים. בדרך הזאת יש בה מצליחים, יש בה נכשלים. הגמרא אומרת, זה מחלוקת רבי שמעון בר יוחאי ורבי ישמעאל. רבי שמעון בר יוחאי סובר, אדם רק יתעסק בתורה ומצוות, שום דבר של עבודה. מה אתה מבזבז את הזמן שלך? חקלאות, נדלן, כל מיני עבודות. רק תורה ומצוות והשם כבר ידאג לך להכל. ורבי ישמעאל חולק עליו, אומר חצי תורה ומצוות וחצי השתדלות ופרנסה. אז הגמרא אומרת, חלק עשו ככה, חלק הצליחו, חלק לא. חלק עשו כמוהו, חלק הצליחו, חלק לא. אז מה האמת? התשובה היא, רבותיי, תלוי מי הבן אדם. הרמב״ם כותב, אדם צריך לישון בין 6-8 שעות. אדם שהוא בריא, צעיר, ככה אתלטי, 6 שעות מספיק. אדם שהוא בינוני, 7 שעות. אדם שכבר זקן או חולה, 8 שעות בלילה. במקום אחר הרמב״ם כותב, היעלה על דעתך שהאדם יבזבז את לילותיו בשינה? שהרי כתוב, כל העוסק בתורה בלילה, חוט של חסד משוך עליו משמיים. מה, הלילות ניתנו בשביל לישון? הלילות ניתנו בשביל לשבת ולעמול בתורה. אז חביבי, תחליט, חייבים לישון מינימום 6 שעות או 7 או 8? או שחייבים גם בלילה, כל הלילה ללמוד תורה? מעשה שהיה בישיבת פורת יוסף, שני תלמידים שלמדו ביחד פנו לרב בן ציון אבא שאול זצל. אחד בא אליו, אמר לו, כבוד הרב, אני רוצה גם להתחיל ללמוד סדר לילה. כל היום אני לומד, אני רוצה גם לבוא בלילה בסביבות חצות, ללמוד עד התפילה שבבוקר. אמר לו, בשום פנים ואופן לא. תלך הביתה, תאכל, תשתה עם אשתך, תלכו לישון, תבוא בבוקר לשחרית. 10 דקות אחרי, החבר שלו בא, כבוד הרב, אני רוצה ללמוד בלילות, רוצה זה, אומר לו, מצוין, למה לא עשית עד עכשיו? הוא חוזר, הוא אומר לו, הרב אמר לי הפוך ממך, בהבדל של כמה דקות. פנו אליו שניהם, כבוד הרב, אין אצלך מילה מיותרת. גאון העולם זה היה, מקובל הכי גדול בעולם, גאון הכי גדול בעולם, צדיק אחד הגדולים בעולם. זה לא הבן אדם של מה בכך, כן? כמה כאלה היה בכל כדור הארץ בזמן חייו, לפני 20 שנה? בודדים. אמרו לו, כבוד הרב, למה לי ימין ולמה לא שמאל? אמר לו, לך לנפש שלך ולרמה שלך, זו הדרך. והוא בשבילו ושורש נשמתו והיכולות שלו, זו הדרך. אתה תעשה כמוהו, תתמוטט, הוא יעשה כמוך, הוא מתבזבז. זה סוד גדול בחיים. האמת של התורה זה לא דבר שחור או לבן וזהו. יש הרבה אזורים אפורים. בשביל ראובן זה שחור, בשביל יצחק זה יהיה לבן. תלוי מי הבן אדם. אותו דבר בפרנסה. יש אדם מטבעו, הוא בוטח ושלב בקדוש ברוך הוא ברמות גבוהות מאוד. אף פעם לא דואג. אין אצלו דאגות. צריך לחתן 7 ילדים. צריך 100,000 שקלים מינימום לכל אחד. הוא פועל בחושי מרוויח משכורת. יושן שלף בבית, לא דואג. עוד שנה אתה צריך להשיג 1,000,000 שקלים. אין מה לדאוג. השם ודאי יביא לי. ויש אדם אותו דבר, אותו דברים הוא אומר, אבל לא יושן בלילה מדאגות. המרפסת כל היום עם הסיגריה. מה נשמע, דוד? למה אתה ככה בלחץ? איך אני חתן את הילדים? אבל אמרת אתמול דרשה יפה לאורחים בשבת, אין מה לדאוג, אני בוטח בהשם. אז למה אתה ככה במתח? כי הדברים מן השפה לחוץ קל לדבר. הלשון אין בעצם, שולפת בלי חשבון. אבל בלב פי וליבו אינם שווים. הוא דואג. אתה דואג, אתה חייב להשתדל. אתה לא דואג, אתה לא צריך להשתדל. קצת, קצת השתדלות כולם חייבים לעשות, כי כתוב, יברכך השם בכל משלח ידיך או בכל מעשה ידיך, משמע משהו אתה כן צריך לעשות. משהו. בואו נראה
מה אומרים גדולי הדורות לגבי השתדלות וביטחון? כמה, רק נקודות, כמובן שזה נושא שאפשר לדבר עליו שנה רצוף, אבל רק כמה נקודות שעלו לי ככה בדרך לכאן במחשבה. האדם נצטווה לעסוק בהשתדלות הטבעית, אף על פי כן אסור לו לשכוח שכל התוצאות גזורות לו מראש. כמה פרנסה אלך בחיים נגזר לפני שבאת לעולם, תהיה בריא או חולני נגזר לפני שבאת לעולם, זכר או נקבה לפני שבאת לעולם, חכם או טיפש נגזר כבר, הכל נגזר עליך חוץ מדבר אחד, צדיק או רשע לא נאמר, כמו שהגמרא אומרת במסכת סוטה. מלאך עומד לפני הקדוש ברוך הוא עם טיפה של זרע, ריבונו של עולם, טיפה זו מה יהיה עליה, איזה נשמה אתה עומד להוריד לתינוק הזה, כבר דיון שלם בבית דין של מעלה, מה יהיה לו, איך יהיה לו וכולי, אם יהיה צדיק או רשע זה 100% בידו. אף על פי כן אדם צריך להשתדל, מה אבל השם כבר גזר לי, מה אני בכלל תורח, גזר לך אבל אתה צריך להשתדל כדי לקבל את מה שמוכן לך ומחכה. עומד לרדת, תושיט היד, הורידו לך חבל מהמסוק, תעלה על החבל שיצילו אותך, מה אתה עומד? תשתדל, תקפוץ, יקחו אותך, שלחו, השם כבר תכין לך תוכנית, אבל אתה חייב לעשות משהו. עולם הזה זה עולם העשייה. מי אומר את הדברים האלה? הרמב"ן, רבי משה בן נחמן, לפני 750 שנה, מגדולי המקובלים, ואחד מהתלמידי חכמים הכי גדולים בהיסטוריה, שגם כן היה לו ויכוח עם נוצרים שנגמר תוך 20 דקות, וברח מספרד בתוך לילה. אם היה נשאר שם עוד לילה, היו רוצחים אותו הנוצרים מהבושות שהוא עשה להם. ואם זה היה בימינו, בעידן הפייסבוק והיוטיוב, הוא לא היה יוצא מהאולם חי, כי זה כבר היה משודר לכל העולם, זה כבר מאוחר. מזלו, היה שם רק כמה מאות גויים, אז כבר אמרו לו, תתכונן, עומדים להרוג אותך. ברח, וככה זכה לעלות לירושלים. הרמב"ן אומר, אין לאדם חלק בתורת משה רבנו עד שיאמין בכל דברינו שכולם ניסים. כל מה שקורה, הכל נס. מה ההבדל בין נס לטבע? נס לטבע, מה ההבדל? אני אגיד לכם מה ההבדל. שעכשיו יורד גשם, יש מישהו ברחוב שמסתכל עמום? וואו, גשם, איזה נס. לא, רגילים. מה יקרה אם ירד גשם ורוד? מסתכלים על הרצפה, וואי, הכל ורוד. האוטו שלי מצווה בוורוד, הדשא עכשיו ורוד, הכל ורוד, ורוד. איך שירד הגשם, כולם רצים להתחבא בחדר האטום. אולי אחמני ג'אד שלח טיל. העולם, התקשורת, הטלוויזיות, אזעקות, breaking news, CNN. לא יודעים מה קרה, חלק הדתיים הסתכלו, משיח הגיע, רבותיי. כולם יהיו באלם. אחרי יום, כולם חיים, לא קרה כלום. טוב, נרגעו. כעבור שבוע עוד פעם גשם ורוד. עכשיו כבר 10% מהאנשים הולכים כרגיל לעבודה. שמע, יש ביזנס. באמריקה אומרים, time is money. מה עכשיו גשם ורוד? לפני שבוע היה, הבנו את הפואנטה. אבל עדיין 90% נוקטים אמצעי זהירות. מתחבים. פעם שלישית גשם ורוד, 40 איש כבר עובדים כרגיל, 60% עדיין נוקטים אמצעי זהירות. פעם רביעית, חמישית, שישית, כעבור 10 פעמים, כל העולם, עולם כמנהגו נוהג. יום אחד, כעבור 8 שנים, מתעורר ראש הממשלה לשעבר אריאל שרון מהקומה שלו, ופותח את העיניים, אומר ערב טוב, חזרתי. פתאום הוא מסתכל בחלון, רואה גשם ורוד, ככה, רואה כל הרחוב צבוע בוורוד. מה הוא יחשוב? אני כבר כנראה בעולם הבא. הוא ייכנס ללחץ. מה הולך פה? זה שטויות, זה לא יודע, לפני חודש התחיל לרדת גשם ורוד. אף אחד כבר לא מתרגש. הוא עדיין בהלם, וכולם ככה, כאילו לא קרה כלום. לכאורה, מה קרה פה? פשוט מאוד. אין שום הבדל בין נס לבין טבע, שום הבדל, מלבד התדירות. כמה פעמים זה קרה
כמה התרגלנו לנס. נס שקורה כל יום, כל יומיים, כל שבוע, התרגלנו, גדלנו עם זה. כמה בני אדם יושבים המומים שהקיבה שלהם מייצרת 500,000 תאים כל דקה? ואם הקיבה תייצר תא אחת פחות בדקה, תוך חודשיים יש לך אולקוס. אתה לא יכול לאכול, לשתות, כלום. למה? שיבוש קל שבקלים בקיבה. כמה אנשים המומים מאיך שהמוח שלהם מגיב לכל מיני פעולות. דברים מדהימים. התרגלו. אף אחד לא מתפעל. דבר שלא ראו עדיין, כולם עמומים, וואו. דבר שרגילים, התרגלו. אבל הנס הוא אותו נס. אומר לך הרמב"ן, אין כזה דבר טבע, ודאי שיש טבע. אבל הכל זה השם, כל פעולה ופעולה זה בורא עולם. אם יעשה את המצוות, השם יצליח שכרו. אם יעבור, השם יחריתנו ויענישו. פירוש, יש טבע, עולם כמנהגו נוהג, ואנחנו היהודים מעל הטבע, ישראל מעל המזל. יש גזרות, הפעולות לטוב או לרע מתעלות על הגזרות. נגזר לך עוני, אתה יכול לשבור את הגזרה בפעולות מסוימות שתעשה. נגזר עליך עושר, אתה יכול להפסיד את העושר בפעולות שתעשה. נגזר לך להיות בריא כל ימי חייך, אתה יכול לאבד את הבריאות במעשים שתעשה. כל מה שנגזר עליך, יש לך את הכוח לשנות בכוח הבחירה שהשם נתן לך. זה יסוד חשוב מאוד ביהדות. ישראל מעל המזל. הרמב״ם במם, הרמב״ם אומר במאמר תחיית המתים, זה מופיע באגרות הרמב״ם, כתוב ככה, לפיכך אמרו אין מזל לישראל, מסכת שבת קנ"ו, שהאושר שלהם ורעתם אינה בסיבה טבעית, אין טבע מבחינת אושר, הצלחה או כישלון, זה לא טבע, ולא כפי נוהג המציאות, אלא תלוי במשמעת ובמרי, מרי מלשון מרד, שומעים בקול השם, יקבלו טוב, מורדים בהשם יקבלו רע, כל יום ידקור אותם ערבים ברחובות פה. לא שומעים? תלכו בדרך הקשה, איך אומרים בצהל? מה שלא בא דרך הראש, בא דרך הרגליים. חייל טרי, יום ראשון בטירונות, אני מדבר מניסיון. מזרחי, אתה רואה את העלים שם על ההר? כן, 60 שניות, אתה מביא לי משם עלה. רץ לו ריצה קלה, הגעתי אחרי 65 שניות. נכשלת במשימה, כל הלילה תרוץ עם הפקל על הגב. למחרת כבר באתי ב-50 שניות. מה גרם לחנך אותי? המחיר. מרדת במפקד, תשלם מחיר כבד. הלכת, שיתפת פעולה, יתשפר אותך. זה אחד משלושה עשר עיקרים של היהדות. אומר לך הקדוש ברוך הוא, זה אחד משלושה עשר עיקרים, שהקדוש ברוך הוא משלם שכר לצדיקים ומעניש לרשעים. אלא מה? אם הקדוש ברוך הוא היה נותן שכר מיד איך שעשית משהו טוב, ומיד מעניש איך שעשית משהו רע, לא היה רשע אחד בהיסטוריה. אחרי שניים שלושה רשעים שמתו, כולם היו מבינים את המסג'. חביבי, עם השם לא מתעסקים. הדלקת סיגריה בשבת, פיצוץ. חבר שלך הדליק, פיצוץ. השלישי כבר לעולם לא יחלל שבת. אז זה ניסיון? כולם יהיו צדיקים, כולם. כל מי שנתן צדקה מתעשר אחרי דקה, מי לא ייתן צדקה? כל מי שגנב מאבד את כל כספו אחרי דקה, מי יגנוב? מי יאנוס? מי יחלל שבת? מי ירצח? מי יוציא מילה לשון הרע מהפה? שאיכשהו מוציא את המילה הוא מקבל בומבה, פיצוץ לפנים, אגרוף כזה, שבועיים הלסת שלו התעקמה לגמרי. בפעם הבאה שהוא אמר עוד פעם מילה לשון הרע, נתנו לו מהצד השני, שרו לו את הפה. אחרי שני אגרופים הוא כבר הבין, אם השם לא מתעסקים, לא מוציא מילה אחת רעה מהפה כל החיים שלו. לא בגלל שזה האמת, בגלל הפחד מן העונש, זה לא ניסיון. זה תביא נאצי, עם אגרופים וביתות, הוא יהפוך לכבוד הרב. מה שאתה רוצה בתורה הוא יעשה. למה? לא לקבל את האגרופים. דרך אגב, אם כבר הזכרנו נאצים עם אחשימם,
מה ההבדל העיקרי בין הערבים שרוצחים אותנו פה יום יום לבין הנאצים? יש הבדל אחד ביניהם. המזימה שלהם היא אותה מזימה, לאבד את עם ישראל. מי לדעתכם יותר גרוע? זה שהערבים עושים את זה לאט לאט, זה לא בגלל שזו התוכנית שלהם. אם היית נותן להם רשות, בחצי דקה הם היו רוצים לגמור את המשימה. רק כל דור ודור עומדים עלינו לחלותינו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. זה לא שהם לא רוצים. חס ושלום, אם היינו נופלים בידיים של ישמעאל, תראה מה הם עושים לאחים שלהם. תראה דאעש, תראה את החמאס, תראה מה הם עושים לבני דודים שלהם. מה יעשו לך ולי? הבנת? לא צריך פרט, כן? אבל מי מביניהם יותר גרוע? שניהם ירצחו אותנו בדיוק באותה אכזריות. אין פה שאלה בכלל. מה, זה שדאעש חותכים לבן אדם ככה את הגרון, זה פחות חמור מלחנוק אותו עם גז? מה, במה זה פחות חמור? זה נבלה וזה טרפה. אלא מה רבותיי, אומרים חז"ל שהישמעאלים יותר גרועים מהם. יותר גרועים מעמלק ומעשיו. ישמעאל הכי גרוע מכולם, וזה הגלות האחרונה, לפני ביאת משיח. למה? ומה הם יותר גרועים? תגיד שהם אותו דבר כמו הרוצחים האחרים. מה ההבדל בין רוצח לרוצח? ההבדל הוא, רבותיי, שהנאצים עם כל שנעתם ליהודים לא היו מוכנים שטיפול שערה מראשם בשביל להרוג יהודי. אני אהרוג את כל היהודים בתנאי שאני לא ישרטו אותי ולא יהרגו אותי ואני לא אצטרך למות. הערבי מוכן שהוא ועשרת בניו ימותו להרוג יהודי אחד. זה הנאצים בחיים לא הסכימו. יבואו להנס עם אח שימו, לאדולף. אדולף, 100 יהודים ימותו עכשיו במוות אכזרי, אבל גם אותך שוחטים. עד כאן. אני לא מת. שחרר אותם. זה ההבדל. תגיד את זה למוחמד. מה? 100? אני מסתפק ב5 גם כן. מה? הרי הוא בא עם סכין, דוקר, הוא רואה חיילים, יודע שתכף יפוצצו אותו. לא יודע. הולך דוקר מישהו, אולי ימות, אולי לא, אבל הוא על בטוח ימות. הוא יודע את זה, הוא לא עד כדי כך טיפש. זה אף פעם נאצי לא עשה. נאצי בחיים לא היה הורג יהודים, היה יהודי אחר עם אקדח שעומד לידו. שהוא יודע שהוא יירה בו כתוצאה מזה. זה הרבה לא חושבים. הם מוכנים למות, העיקר להרוג את ישראל. זה הגרוע שהיה אי פעם. לכן גם אי אפשר לעצור כזה אויב. אויב אחר אפשר לעצור באיומים, בכוח. אבל אויב שרוצה למות, מתפלל מתי אני כבר ימות. מה אתה יכול להפחיד אותו? תחשבו על זה, זה חומר למחשבה. אז לפני שמסיימים, אומר לך הרמב״ם, תדע לך, שומעים לכל השם, אומרי, הכוונה מרד. וזה האות הגדול מכל אות. הוא כבר בערור, כי זה ביחס לכלל הציבור. וביחס לכל פרט ופרט. ומן המאמר המפורסם באומה, ראה אדם יסורים באים עליו, יפשפש במעשיו. הרבה פעמים שוחטים אותי בתקשורת, על זה שאני אומר שכל מיני מחלות וצרות ואינתיפאדות ושואה באו לנו ובאים לנו עד היום בגלל העבירות. ישר הם תופסים מזה כותרת, בטח כבר יצא לכם לראות, וחוגגים על זה, חינגה. איך הוא מעז להגיד שסרטן השד זה בגלל חוסר צניעות? איך הוא מעז להגיד שהשואה הייתה בגלל התבוללות ומרד בהשם? איך הוא מעז להגיד שיש ככה ושיש ככה ושמפסידים במלחמה? איך הוא מעז להגיד כאלה דברים? אבל באמת זה בדיחה עצובה. כי התורה מדברת על זה עשרות פעמים. כל טיפש, כל פלגמט שקרה פעם בחיים שלו את התורה, רואה שזה חוזר כמעט בכל פרק. התלמוד מלא במאות פעמים. כל מה שקרה לך זה בגלל העבירות שלך. שום גירות בראש, ככה הנה מזיעים עכשיו, מגרדים את הראש, אפילו זה על עבירה, איזה עבירה קטנטונת. חיפשת מטבע של שקל, יצא חצי שקל, עוד פעם אתה צריך לחפש בכיס, עד שמצאת קר בחוץ, רוח, עוד 20 שניות של קור בפנים,
גם זה מחושב מראש השנה ביום הדין. כל אגרוף שקיבלת, כל ביזיון שקיבלת, כל כאבים ברגל או כאבים בגב, כאבים בקיבה, הצירות, אני יודע, כל מה שהתגלגל אליך וסבלת ממנו, שום דבר לא בא בדרך המקרה. אין כזה דבר. השם הוא שומעים את זה, הם מיד מתחילים לנבוח בשצף קצף. נגד מי הם נובחים? נגדי? מי אני בכלל? כל רב שהיא לא יהיה בעולם, מי הוא בכלל? לעומת השם? מי הוא? בשם מי הוא דיבר? הוא מדבר בשם הרמב״ם, בשם רבי עקיבא, בשם רבי שמעון בר יוחאי, בשם בורא עולם. זה פסוקים מפורשים, מה אתה צועק? תשאל, אדוני, הדרשן, אמרת משהו שאני לא מצליח להבין או לא מקובל עליי. אתה יכול לפרט לי מאיפה הבאת את זה? האם זו דעתך האישית? האם זו דעת התורה? מאיפה הבאת את מה שאמרת? הנה, ניתן לך 300 מקורות. עדיין יש לך טענות? אתה לא נלחם בי, מי אני? אני אחד שמביא את הדואר. אחד עכשיו דבר. דופק לך בדלת. מי זה? דואר. פה שמים בתיבות. באמריקה דופקים לך בדלת, ניתן לך את הדואר. או ששמים לך בתיבה, כן? אבל תיבה פרטית. הדבר הבא, אדוני, קיבלת מכתב רשום, תחתום לי פה. מי זה IRS? מס הכנסה. פותח את המכתב, אדוני, התגלו עליך תגליות מרעישות, נעל אסור למשרדנו ביום זה וזה, 9:00 לחקירה יסודית. ואתה יודע שאתה בצרות, הלב שלך ירד לא לרגליים, כבר מתחת לאדמה 100 מטר. מה אתה עושה? תופס את הדבר המסכן הזה שכל היום הולך בשמש ומרוויח בסוף 4,000 שקלים בחודש, מכניס לו סתירות, פח, פח, ביתות, מה באת אליי? הפנים 9 באב, יא בשורות איוב, בועט בו, רץ אחריו, מקלל אותו, מפרסם עליו באינטרנט, רשע מרושע, טיפש, אכזר, מה יגידו עליך? שימו אותו מהר פה באברבנל, זה פה קרוב. מהר, מהר אשפוז. מה שייך הדבר למכתב? סך הכל הביא לך מה שמישהו שלח לך. שבא איזה רב וקורא לך איזה פסוק מהתלמוד, או מהנביא, או מהתורה, והם יודעים שהוא קורא לו פסוק מהתורה. למשל, מחלל שבת מות יומת. מי, הרב המציא את זה? הוא כתב את התורה? מה? מה אתה רוצה ממנו? תגיד לרב, כבוד הרב, איך השם נותן כזה עומש, עונש חמור למחלל שבת? אדם שעושה עבירות עם בחורה, חברה שלו, זה דבר מאוד שכיח פה, בכל עיר ועיר. אדם שאפילו מתחזק, הוא כבר בא לבית הכנסת, שומר שבת, אוכל כשר, בא לשיעורי תורה, מקשיב לשיעורים, דיסקים וכו', יש לו חברה, כל פעם שהוא מקיים איתה יחסים, זה יותר חמור מלקיים יחסים עם אמא שלו. עבירה יותר חמורה, עם עונש יותר חמור. ואלישע בנידת תומתה לא תקרב לגלות ערוותה. עונש קראת. על אמא שלו גם כן אותו דבר, רק על אמא שלו לא כתוב ערוות אמך לא תגלה, ערוותה היא. לא כתוב לא תקרב לגלות ערוותה. בחברה שלך כתוב אפילו אל תתקרב אליה שבטעות לא יקרה משהו. יש עוד מילה בתורה, אין מילה מיותרת בתורה. והעונש על זה בדיוק אותו דבר כמו להיות חס ושלום עם אחותך או עם אמא שלך או עם הבת שלך. כמה כסף חילוני יבקש כדי לקיים יחסים עם אמא שלו? מה אתם אומרים? 100 מיליון דולר? 500 מיליון דולר? אתם מכירים מישהו שיסכים כזה דבר? יש מישהו שיסכים כזה דבר בעבור כסף? אני רוצה להיות אופטימי ולקוות שאף אחד לא יסכים. שאם יבואו כאן ל5 מיליון חילונים וישאלו אותם את השאלה הזאת, הם יגרשו אותך בבושת פנים, לך מפה מנובל, איך אתה שואל אותי בכלל כזו שאלה. ואם יקום איזה פסיכופת שיגיד, כן, תביא, אני יודע מה, 50,000 דולר, אני מוכן, טוב, נו, זה משוגע, מה נעשה? יש משוגעים בכל מקום. אבל עם החברה שלו, אתה לא צריך לשחד אותו. אתה לא צריך לתת לו 100 מיליון דולר, גם לא 1,000 דולר. הוא עוד מוכן לשלם 1,000 דולר גם. וזה עבירה בדיוק אותה חמור, אותו דבר. רק מה? בורות. בורות.
אנשים לא מבינים מה גודל החורבן של העבירות. חוף הים פה 100 מטר מפה. מה הולך כאן? סדום ועמורה. שלושה צעדים סדום. שלושה צעדים בית המקדש, מרום ישראל. 100 מטר. 100 מטר פה יושבים, קוראים בתורה, לומדים, הרב נותן פה דרשה בשבת. אני התפללתי פה עשרות פעמים בשבתות. ו-100 מטר מכאן העבירות הכי חמורות שיש בכל העולם. אלה כנגד, אלה ברא השם. לכן סדום משפיע, סדום משפיע גם על החברה, על הסביבה. ואילו שאתה נמצא פה בין ארבע קירות של קדושה וכו', ושומע דרשות של חכמים, אתה יוצא מכאן לסדום ועמורה, שהרבה פה צעירים וצעירות. אני מקבל מכאן אימיילים לאמריקה, אני קורא אותם, אנשים שגרים פה באזורים, קשה, לא עומדים בניסיונות, נכשלים. אם היו יודעים על כל פעם שהוא יהיה עם החברה שלו, זה יעלה לו יותר מ-100 מיליון דולר קנס. יותר. אתם יודעים מה זה קראת? 100 מיליארד דולר לא ישבו לקראת אחד. 100 מיליארד דולר נזק. אתם יודעים, אנשים גם לא מבינים מה זה שבת. חפיף, חפיף. שומרים חפיף. אני נתתי פעם דוגמה, יש לנו סרט שברוך השם עשה פה הצלחה היסטרית על שבת, סרט שעשיתי על שבת. המון המון חזרו בתשובה מהסרט הזה, המון. אחד הדוגמאות שאני משתמש הוא, אם אדם יש לו את הווילה הכי יקרה בעולם, באמריקה שזה וילה אומרים 500 מיליון דולר היא שווה. הבית עצמו שווה 100 ומשהו מיליון, והפתמונות והשטיחים וכל הדברים ששם, הכל ביחד, 500 מיליון דולר. כמה דירות אפשר לקנות פה בכסף הזה? עיר שלמה כמעט. מה קורה עכשיו אם הנרות של שבת נפלו והשטיח התחיל לשרף והבית מתחיל להישרף עכשיו? ויש מספיק זמן לכל תושבי הבית לברוח לרחוב. אומר הבן אדם לרב, כבוד הרב, 500 מיליון דולר עומדים להישרף באש. 500 מיליון דולר. תן לי יותר לחבות את האש, שבת היום. אין עכשיו גויים, אין אחמד, אין מוחמד, אין קריס, אין אף אחד. אין ולדימיר, אין את מי. צועק, ולדימיר, זה, מוחמד, מישהו. פתאום הם ישנים, 7 בבוקר עכשיו, שבת. הוא בא לרב, דופק לו בדלת, כבוד הרב, עוד 10 דקות כל הבית נשרף. תמונת פיקאסו, 100 מיליון דולר, לידה 20 מיליון, 30 מיליון. זה עלה לי ככה, זה עלה, יש לי שם יעלומים, פספור, הכל הולך, כל החיים שלי הולכים. 500 מיליון דולר. תן היתר, אני חותם לך. אנחנו נציל את הבית, אני תורם את הבית לישיבות. קח את זה אתה כבוד הרב, הנה שני עדים קשרים, בהתחייבות. אני נותן את הבית לך, תמכור אותו ב-500 מיליון דולר עם כל התחולה שלו, כל הילדים שאין להם כסף לישיבות, כל האלמנות, כל המסכנים, כל הישיבות, כל הכוללים, הבתי חולים, הכל, כל הבעיות נפטרות, קח את הבית. לא רוצה. במקום שאני אפסיד אותו, הנה אני תורם אותו. מותר לתת לו יותר לחוות את האש? 500 מיליון דולר ישרפו. אתם יודעים כמה תורה אפשר ללמוד ב-500 מיליון דולר? מאות מיליארדים של ביליונים של מצוות אפשר לעשות ב-500 מיליון דולר. אתה נותן לי 500 מיליון דולר, אני מתחייב לך על 5 מיליון בעלי תשובה תוך שנה. אפילו ברבע מהסכום הזה. בקיצור, חצי עם ישראל אפשר להחזיר בתשובה בשנה אחת. עוד 5 מיליון שומרי שבת, פרסומות, תהפוך את כל אמריקה. כל תחנת טלוויזיה בשעה הכי יקרתי, בסופרבול, תכניס להם דרשה של 5 דקות. אתה יודע מה יקרה, אתה יודע מה זה הגויים, אני יש לי גויים, ההרצאה אחת שלי בטעות הם מצאו באינטרנט, עכשיו לפני שבאתי לכאן הייתי באירופה, בא לי איזה אחד גוי, יהוא רבי מזרחי, תקל עליו, שדה תעופה שוחד, אלפים של אנשים, הולכים כמו... בלי סוף, טרמינלים, שערים, מטוסים, בלי סוף. אומר, אני אומר, לא יאה, תסתכל עליי. ככה התחיל להוריד דמעות ורואה את כולו. אתה לא מבין מה עשית לי. תסתכל אחרי, אני רואה איפה הוא עומד, אני רואה כתוב, בוסניה. בוסני.
לבוסניה. אני אומר לו, לאן אתה הולך? אומר לי, אתה נוסע לבוסניה? אני אומר לו, לא, אני אטיסה אחרי זה, אל על. אחר שיוצא בוסניה, יבוא אליי. איך אתה מכיר אותי? מהאינטרנט. שמע דרשה אחת, 100 שנה שומע, נהיה יהודי כבר. שומר את כל המצוות, ואין לו, אין בית דין בבוסניה. סרבי. לא יודע אם יש הבדל בוסני או סרבי, כנראה שכן, הוא סרביה. שומעים? תראה מה הולך פה. בן אדם שמע, עכשיו תאר לך שאתה שם את זה לכל העולם. אתה יודע מה יקרה בעולם? אתה יודע כמה ערבים יבעטו בקוראן שלהם? אתה יודע כמה נוצרים ישרפו את הברית החדשה? פעם שלח לי אימייל קומר מאוקראינה. אומר לי, אני ממונה על כנסייה של 5,000 נזירים. 5,000 נזירים באוקראינה. שמעתי את האימות שלך עם הקומר, בעקבותיו שמעתי את הסרט תורה ומדע, באנגלית זה תורה and science, הבנתי שכל הנצרות זה בלוף. הוא ממונה על 5,000 נזירים, חיים בסיגופים, מענים את עצמם, כנסייה באיזה הר. הבנתי שהכל בלוף. מאז אני מקשיב לך, כל מה שאני לומד, אני בא נותן פה דרשות בכנסייה, כולם התעוררו לחיים. מאיפה אתה מביא את כל הדברים האלה? אם הם רק היו מבינים שאני מקשיב לרב יהודי, במקום ישחטו אותי ואת כל משפחתי. הם שונאים כאן את היהודים יותר ממה שהנאצים שנאו אותם. כולם פה. אומר, עכשיו אני שואל אותך עצה. האם כדאי לי להישאר כאן עדיין בשקר, ולאט לאט להטיף להם שיעזבו את ישו, ולאט לאט יתחילו ללכת לכיוון התורה, שזו האמת? או עדיף לי לתפוס את המשפחה בין לילה ולהיעלם, לברוח מפה, לפני שיגלו. מה הייתם מציעים לו? אמרתי לו, אין שום הבדל בין איזה עצה אני אתן לך. כי כיוון שאני כבר מבין שאתה איש אמת, ואיך שראית את האמת, מיד הודית בטעות שלך, שאתה אחראי על כל הכמרים, ומיד אתה מבין שהתורה היא אמת והנצרות זה בלוף. בן אדם שהוא איש אמת לא יכול להיות רגע בתוך השקר. מוקף בשקר, לשמוע את כל השטויות שלהם, יושקה ומריה וכל הבבלת הזה, הוא מקיא מזה. עניין של שבוע, שבועיים, אתה לא תוכל להיות שם. יש גם הרבה חילונים כאלה, רבותיי, הם חיו בחלום, יום אחד קיבלו סרט, תכלית החיים, תורה ומדע. אחד אמר לי, הרסת לי את החיים. הרסת לי את החיים. למה הרסת? אין לי עכשיו, לא יכול ליהנות מהעבירות יותר. פעם שולח לי איזה כהן אחד מפלורידה אימייל. ראיתי עכשיו את האימות עם אשתי גויה איטלקיה סיציליאנית. הרסת לי את החיים. למה? אשתי לא רוצה לתת לי לגעת בה יותר. אומרת, אני הבנתי שזה עבירה ליהודי להתחתן עם גויה, אני לא עושה משהו נגד רצון הבורא. אומר לי, אז אני אמרתי לה, בסדר, אז תתגיירי, תהיה יהודי, יהיה מותר. אמרה לי, אני הבנתי שאני לא יכולה להתחתן לך, אתה כהן, מיורת. בקיצור, הלך על הנישואים שלו, ויש לו ילד גם. אומר לי, מה אני אעשה עכשיו? אמרתי לו, תבוא אלינו לניו יורק לישיבה, שבועיים ננקה לך את הראש עד שנראה מה יהיה. לא, יפטרו אותי מהעבודה, טוב. בסוף מה מתברר? היא כבר חזרה בתשובה הגויה הזאת, התחיל להגיד, באה לשיעורי גיור וזה, שיעורי גיור וכו'. בסוף כעבור שנתיים, הם באו כאן לבית הדין הגדול בירושלים, היא הביאה ראיות, עשו עליה חקירה למשפחה שלה, והתברר שהסבתא שלה הייתה יהודיה. אז איזה חרדית היא נהייתה, האישה הזאת, והוא הכהן, קידל כזה זקן, אני מתבייש לעמוד לפניו. הרסת לי את החיים. דרשה אחת רעה, תפך כל החיים שלו. קיצור, ב-500 מיליון דולר אפשר היה לעשות 5 מיליון בעלי תשובה בשנה, בלי כל ספק בכלל. רגע, אז הכומר זהו נעלם, כנראה מצאו שהוא מתכתב עם רב, יום אחד נעלם, לא שמעתי ממנו יותר. לא, זה לא צוחק, ייתכן שבאמת רצחו אותו גם. אתה לא יכול לדעת, במקומות האלה שמה זה להיות בקשר עם רב או עם יהודי או לדבר בעד יהודים, זה גזר דין מוות שם. שונאים אותנו שם נורא שם. בקיצור, 500 מיליון דולר נשרפים באש.
פעם אחת לחלל שבת בשביל לתרום את כל הכסף, אסור. ומי כמותכם יודע כמה התורה הקפידה על ממונם של בני אדם. אם אתה גורם ליהודי לאבד פרוטה, כאילו גוזל את נפשו. כל הגוזל את ממון חברו. איך קוראים לכסף ביהדות? דמים, דם, דמי חנוכה. משלם לו דמים. מה זה משלם לו דמים? מה, לוקחים דם מהגום שלי ואני משלם לאחד שגנפתי ממנו? דמים כסף. פוסק הלכה שאמר למישהו לא כשר הבשר. והוא זרק את זה לפח. ובסוף זה כן היה כשר. הוא מתחייב על זה. מה זה? מה? גרמת לבזבז את ממונם של ישראל. אתם יודעים כמה חכם עובדיה התפתל כדי למצוא היתרים שלא יזרקו סירים שלמים עם בשרים לפח וזה, אם יש איזה צד להתיר, איזה פוסק. למה? מה זה? כל דבר להגיד? לפעמים יש כאלה, כל תפילין שרואים, פסול. זה לא הכי רמה הכי גבוהה. פסול, מזוז, פסול, פסול. מה זה פסול? 200 שקלים מזוזה הוא שילם. יש לו 20 מזוזות, מה עכשיו הבן אדם הזה יפסיד אלפי שקלים פה? תחפש היתר. פוסק, כוח דהיתרא עדיפא, זה כלל חשוב בפסיקה ביהדות. אם יש דרך לאסור ויש דרך להתיר, זה מחלוקת הפוסקים. ועל פי התנאי, יש דרך להתיר, אתה מחויב להתיר. אתה רוצה לחמיר, תחמיר על עצמך, זה הדין. כל הפוסקים משתמשים בלשון הזאת. 500 מיליון דולר על חילול שבת אחד, מי יעשה תשובה? מה? הוא לא רוצה לחלל שבת מסכן, הבית עולה באש. אין היתר לחלל. וממש לפני שנסיים, אומר רבנו בחיי, בעל חובת חובות הלבבות, אומר ככה, בתחילת פרשת שלח, סוס מוכן ליום מלחמה ולהשם התשועה. מי כתב את הפסוק הזה? שלמה המלך, משלי חף א' פסוק למד א'. מה זה סוס מוכן ליום המלחמה ולהשם התשועה? פירוש, אני מוכן לקרב, החיים הם קרב, החיים הם מלחמת קיום. צריך להשתדל, אין מה לעשות. זה נקרא סוס מוכן ליום מלחמה. כל יום זה מלחמה מחדש. ואנחנו צריכים להשתדל, אין מה לעשות. אבל אסור לשכוח להשם התשועה. ישועת השם כהרף עין. ודבריו של רבי אברהם בן הרמב״ם אומר ככה, מדרגת הביטחון בהשם הם ארבע במספר. מחלקים את זה לארבע מחלקות, ארבע דרגות. המעלה הראשונה שיהיה האדם מקווה ומצפה להשגת משאלתו מהשם יתברך. כל הזמן אתה חי בציפיות. מתי השם יעזור לי? מתי יעשה לי? אגם שהוא חושש, למרות שאתה חושש ואתה חי בדאגות, ודואג מעוונותיו המונעים את הרחמים. זה בעצם כמעט כולנו, המדרגה הזאת. כל אדם בר דעת אומר, אולי עכשיו עשיתי עבירה כזאת ובגלל זה השם יבטל לי את הברכה, אולי פטרו אותי, אולי חס וחלילה אני גם יהיה חולה, במה אני עדיף על ההוא שכבר עומד גוסס בבית חולים, למה הוא כן ואני לא? כל הזמן אנחנו חושבים על הדברים האלה. איך זה לידי מסכן, היה פיצוץ, הוא נהרג ואני ניצלתי, איך הוא עלה על המטוס ואני לא? כל הזמן אדם חושב, למה אני עדיף עליו? אז ממילא אדם מרגיש כאילו יש לו אקדח מקוון לראש. אולי המעשים שלי חס ושלום יציתו את האקדח. זה מדרגה אחד בבוטח בהשם. שמה גרם החטא, ככה יעקב אבינו אמר. השם הרי ברך אותו שהוא ישמור עליו ויתן לו והכל מסודר. ומה בסוף יעקב אמר? אם תיתן לי בגד ללבוש ולחם לאכול, כל אשר תיתן לי עשר עשרנו לך. שואלים חז"ל, מה אתה עכשיו עושה תנאים? הבטיחו לך ביטחון מהשם, אתה מבוטח, הכל. מה אמר? כל מה שהשם ייתן לי, אני אתן 10%, איך אומרים מעשר? לאות הוקרה. למה? חשש יעקב שמא יגרום החטא. אני אעשה איזה עבירה או שניים, זה יגרום לי להפסיד את כל מה שהשם הכין בשבילי. זה מדרגה אחת בביטחון. זה רבנו אברהם, בנו של הרמב״ם. המדרגה השנייה שנוסף על תקוותו עוד מוסיף לבקש מהשם בתפילותיו, זה נקרא דורש את השם או מבקשי פניו. ישמח לב מבקשי השם,
יש ספר של הרמח"ל, מבקשי השם. הישיבה שלי בירושלים נקראת מבקשי השם, על הספר הזה של הרמח"ל. מה זה מבקשי השם? חוץ מזה שאני בוטח, אני יודע, והשם, מתי תציל אותי, מתי, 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 ואולי אני לא מקבל בגלל העבירות, ודאי, לא אולי. בכל זאת, יש מדרגה שנייה, שבנוסף לזה, אני מתפלל ומבקש מהשם כל הזמן. במילים אחרות, מציק לו. נו, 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 וזה עוזר. מבקש ומבקש ומבקש ומתפלל ומתחנן ובוכה, זה מדרגה שנייה. מדרגה השלישית הוא מי שבטוח בהשגת משאלותיו. בטוח. הוא מאמין בזאת בוודאות גמורה בלי שום ספק. איך קוראים לאחד כזה בתורה? חוסה בהשם או מאמין בו או בוטח בו. ומעלה זו לא ישיגוה אלא מי שנגלה אליו השם בחזון נבואי. שימו לב טוב. אם אתה חושב שאתה בוטח בהשם ב-100% ואתה לא דואג, אתה חי בדמיונות. מה אומר לך בנו של הרמב״ם? מי ישיג את זה? אחד שקיבל נבואה שמבשרת לו על עתידו. אני אביא אותך לארץ הקודש, בריא ושלם, אל תדאג. השם הבטיח לו. אחד כזה יש לו ביטחון מלא כי השם הבטיח לו. משמע, כל עוד אין לך הבטחה ברורה בנבואה מהשם, הכל יכול להיות לך. אפילו שאתה צדיק גמור, כל החיים שלך לומד תורה, לא דיברת מילה לשון הרע, לא גזלת פרוטה, כלום. אתה צדיק יסוד עולם, מסרת נפש בשביל השם. חס וחלילה מחר אתה יכול לקבל את המחלה, חס ושלום. למה? על הגלגול הקודם. אתה יודע מה היית בגלגול הקודם? אתה לא יודע. אז מה אתה קורא? אני צדיק גמור, אני לא עושה אף עבירה, כבוד הרב, אף עבירה. אבל אולי עשית לפני 70 שנה בגוף הקודם. התגלגלת לפה ועכשיו משלמים לך על זה, ועוד חודש תגיע לגדן ונגמר. כיוון, אין לך ביטחונות. אלא אם כן השם בא ואמר לך, ידידי יצחק, אל תדאג, אתה תהיה כאן עד גיל 90. אני צריך אותך בעולם. אמר, טוב, אז אני יודע, יש לי ביטחון, תעודת ביטחון. זה המדרגה השלישית. מעלה זו לא תיקון, אלא למי שהוא חף מן העוונות ונקי מן הפשעים והגיע לשלמות. רק צדיק גמור. כמו שאמר דוד המלך, ויפתחו בך יודעי שמך. להגיע למדרגה של יודע את השם זה בודדים. רק אלה יכולים לחיות בביטחון מלא בהשם, כיוון שהייתה להם הבטחה ברורה, וזה אין לנו בדור הזה. אף אחד מאיתנו לא קיבל ביטחון מהשם. כי לא עזבת דורשך השם. לא עזבת. על מה זה הולך? על המדרגה השנייה. פסוק הזה מחולק לשני שלבים. מדרגה אחת שקיבלת נבואה, מדרגה שנייה שהיא פחותה מזאת, על אלה שכל הזמן בוכים להשם, בסוף הוא לא יעזוב אותם. והמדרגה הרביעית והסופית היא שמעלת ההפקדה, לא הפקדה בבנק הפועלים. מה זה הפקדה? שאתה מפקיד את כל ענייניך אצל השם. אשלך יהבך על השם. עזוב אותי, כך תפל בהכל. זה לא בעיה שלי, זה בעיה שלך. צריכים לחתן 10 ילדים עם ילדים של השם. צריכים עכשיו להביא אוכל לפסח, זה בעיה של השם. צריכים ללכת להילחם, בעיה של השם. צריכים ללכת לרופא לטפל בבעיה לפני שיהיה חס ושלום סכנת חיים, זה בעיה של השם. מה, מישהו, בן אדם רגיל יכול להגיד זה בעיה של השם? מי הוא זה ואיזה הוא הליצן הזה שיחיה בכאלה דמיונות? אז על מי מדובר כאן? על מלאכים? מי? זה מדרגה יותר גבוהה מאחד שקיבל הבטחה ברורה בנבואה. על זה מדובר כאן. שימו לב. מעלת ההפקדה שיפקיד האדם את ענייניו ביד השם ויערטל, מה זה יערטל? יערטל עצמו מכל ציפייה ותשוקה. משמע יבטל. אין לי שום ציפיות בחיים מכלום. אין אצלי טוב, אין אצלי רע. מה פירוש? השם ייתן לי אוכל יפה. ירעיב אותי בדיוק אותו דבר יפה. יש לי חליפה קרועה, יפה, חליפה של $1,000, יפה אותו דבר. יש לי מכונית, יפה, אני הולך שעות ברגל כל יום, יפה. אני רווק, אין שום בעיה, טוב מאוד.
אני נשוא עם ילדים ומצליח, טוב מאוד, אין שום הבדל. לא מעניין אותי, אני מבין את הלימוד, נפלא, לא מבין, נפלא. כמה כאלה היו בהיסטוריה. כל מן דעביד רחמנה לטב עביד. רבי עקיבא היה ברמה הזאת. מי, יש מישהו בדור הזה ברמה הזאת? אחד, אתה פוגע לו בכבוד, מוכן לרצוח חצי מהעם בשביל הכבוד שלו. אחר כך בא מטיף לאנשים על גאווה. מה זה פה? מי ברמות האלה בכלל? יבטל מעצמו את כל הציפייה והתשוקה עד שאחת היא לא, אם ישיג דבר שהוא משתוקק אליו או ישיג את ההפך ממנו, זה בדיוק אותו דבר. אני אחיה טוב, יהרגו אותי עוד דקה, בדיוק אותו דבר, טוב מאוד. עומדים לשחוט אותך, נפלא, רוקד. שומעים מה מדובר פה? ייתנו לך כסף, טוב מאוד. לא ייתנו, בדיוק שמח מאוד. אבל זורקים אותך מהבית מחר. זורקים אותך. מה הבעיה? ככה השם החליט. אתה יודע איזה כבוד? אני גאה לקבל את מה שהשם גזר עליי. כמה כאלה יש, רבותיי? זה מדרגה שאולי, איך אומרים, היא רק תיאורטית. כלומר, יעשה מה שברצונו. המדרגה הזאת, החזון איש כתב עליה בספרו המפורסם אמונה וביטחון, שהיא הגבוהה שבמדרגות, ולא ניתנה לכל אדם, זה ברור ופשוט, כן? רבותיי, יש אנשים אומרים, אפילו רשע גמור, בוטח בהשם, כל מה שהוא רוצה הוא מקבל. החזון איש חולק על זה, אומר זה לא נכון. אלא מה פירוש העניין לבטוח בהשם, אלא מה שכל מה שקורה זה הכל לטובה. זה שאני לא מבין את זה עכשיו, נפטר הילד ואני בוכה וחרב עליי עולמי וכל זה, בסופו של דבר התורה חינכה, אתה תראה בסוף שזה לטובה. וממש נסיים בדבר אחרון, כי אני חייב לרוץ לצערי, הייתי מאוד שמח להישאר איתכם עוד שעה לפחות, אבל את מה שהרצון חושק, הזמן נושק. איך אפשר להגיד, ריבונו של עולם, עכשיו בן אדם חזר בתשובה, לא עלינו, קיבל התקף לב. התקף לב חזק, השפזו אותו בבית חולים, ניתוח לב פתוח, פתחו לו את החזה, חתכו לו עם מסור, עשו לו פתיחת עורקים. הבן אדם 6 חודשים מאושפז בבית חולים. 6 חודשים. הפסיד את העסק המשגשג שהיה לו, הפועלים שעבדו בשבילו, כל הגויים שם, גנבו לו את הכל, כי אין בעל הבית. לאט לאט כל החסכונות של אשתו הלכו, בא הבנק לקח את הווילה, כולם מדוכאים, הבן שלו ידרדר לסמים, המשפחה נשברה, 6 חודשים אחרי הוא הולך ככה עם הגלגלים האלה, נהיה כמו בן 90, בן אדם בן 50, ככה הולך, נתנו לו איזה דירה, אני יודע מה, איזה מישהו שריחם עליו, איזה מקום לישון, כי הרי לקחו לו את הווילה, התנקה, הלך העסק, כל החברים שלו שהתחנפו אליו ונשקו לו את היד, אחד אחד ברח, ועכשיו הוא חי מתומכי שבת, מביאים לו ארגזים, קצת ביצים, עגבניות, פתפחי אדמה. אפשר להגיד על כזה דבר שזה לטובה? אל מי אתה עובד? מה פה טובה בדיוק? רק רע, לכאורה, רק רע. מה יכול להיות יותר גרוע מזה? אז מה אתה אומר לי עכשיו, כבוד הרב, כל מן דעביד רחמנה לטב עביד? כל מה שהשם עושה, עושה לטוב. איך אתה אומר לי כזה דבר? אני במצבי, אפשר לקרוא למצבי טוב, מה הייתי לפני שנה, מה נהייתי עכשיו? התשובה היא, 1,000,000% זה טוב. בלי שום ספק. למה? כל מה שתסבול ב10-20 שנה הבאות, ינקה אותך ממיליארד עבירות שעשית בחייך, שחלקם זה איסורי קרת נוראיים, חלקם זה גהני גהנום באיסורי מוות, שאושוויץ לא מתקרב אליהם. מי שלמד את מסכת גהנום יודע על מה אני מדבר. כל זה נמחק ב10 שנים. עדיין אתה אוכל, עדיין יש לך תינוק לחבק, לא הכי גרוע, בסדר, זה היית מיליונר. אבל מה, ניתוח הלב פתוח הזה, זה היה טוב? בוודאי שזה היה טוב. כי זה הציל את חייך. וחיית עוד 20 שנה ועשית עוד 1,000,000,000 מצוות. והעולם הנצחי שלך עכשיו עלה ב10 דרגות. בטח שזה טוב.
רק אתה לא מבין איך העולם עובד, אז אתה בוכה על הווילה הטיפשית הזאת, או על הסטייק שהיית רגיל לאכול פעמיים בשבוע, או על המכונית היפה עם המסגן, אז זה אתה בוכה, בגלל שאין טיפש יותר ממך ובור ועם הארץ. אם היית בוטח בתורה שלי ולומד ומבין איך העולם עובד, בחיים לא היית יכול אפילו לחשוב לרגע שאני אעשה משהו לרעתך. אלא מה? בנסיבות שנוצרו, הייתי חייב להביא לך את ההתקף הלב ואת ההפסדי ממון האלה. כי זה מה שהציל את הנצח שלך. יכולתי לתת לך לחיות עוד 20 שנה והיית מת ואין לך עולם הבא. זה מה שהציל אותך. האיסורים שעכשיו אתה סובל, זה מה שהציל ומחק לך את כל האבונות. איסורים ממרקים את האבונות. כל הכתוב מפורש, את אשר יואב השם ייסרו. מי שחי חיי פיקניק, תבדוק, אני רואה שאתה לא ברשימה של אהובי השם. אברהם אבינו סבל, יעקב אבינו סבל, גדולי התנאים סבלו, יוסף הצדיק היה 12 שנה בבית סוהר עם גויים, עובדי עבודה זרה, שונאי ישראל, 12 שנה, הגאון מווילנה היה בכלא, דוד המלך סבר ייסורי מוות, תקראו תהילים, תראו מה הוא עבר. האנשים הכי גדולים בהיסטוריה סבלו בלי סוף. רק ההבדל בינם לבינינו רבותיי הוא שהם הבינו שזה הכל לטובה, ואנחנו רק מדקלמים שזה לטובה. הגיע הזמן להבין שאפילו במקום הכי שחור, הכי חסר תקווה, אתה כרגע במצב הכי טוב שיכול היה להיות. כמובן, שאם היית יותר צדיק קודם, אז היית יכול להגיע לעולם הבא בלי עבירות, גם בלי התקף לב. אבל כיוון שלא היית, הרפואה היחידה עכשיו הייתה ההתקף הזה. או האסון הזה או האסון ההוא. ככה זה עובד רבותיי. הכל כאן אמונה וביטחון ועמל יומיומי, כי אדם לעמל יולד. אני רוצה להודות לכם קודם כל, תודה רבה שהגעתם. בעזרת השם, יש לנו לא לשכוח, אנחנו מחלקים מיליון דיסקים בימים האלה ברחבי הארץ. ב-12 באפריל למניינם יש את הנגלה השנייה של עוד 100,000, אנחנו צריכים מתנדבים. כל מי שיכול לקחת מזמנו, לקחת קופסאות, כל קופסא יש בה 1,000 דיסקים, דיסקים שמצילים חיים, זה פשוט וברור, לחלק אותם לכל הקרובים, שכנים, חברים, מסעדות, כל מי שמעוניין, אני אומר עכשיו מספר טלפון, אתם יכולים לרשום אותו, נא לפנות לעוזר הנאמן שלי, שחר שמאי, הוא גר פה ברמת בית שמש, הוא מנהל את כל הפרויקט, שחר שמאי, 054-842-0242. זקוקים למתנדבים, כל הדיסקים קבלו בחינם, רק צריכים מתנדבים לחלק אותם. 054-842-0242. תודה רבה, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. יש כאן רבותיי עוד, אני דיברתי על זה אתמול בבאר שבע, פרויקט חשוב מאוד. עכשיו בזמן הזה עומד להיפתח פה מרכז ברמת בית שמש לתמיכה בבעלי תשובה. מה זה תמיכה? כל מי שחזר בתשובה והוא לא יודע מה לעשות, אין לו עם מי לדבר, הוא לא יודע מאיפה להביא תפילין, הוא צריך מזוזות, הוא צריך מקום לשבת, מה מותר לאכול, מה אסור, איפה קונים ציצית, מה עושים בחג, כל כך הרבה אלפי עניינים שצריכים לעזור פה לאנשים שמתחזקים מהדיסקים. עומד כאן להיפתח מרכז, עומדים להיות שם עשרות ובעזרת השם מאות של בחורים צדיקים יודעי תורה שיתמכו באנשים. צריכים בשביל זה כסף, כל מי שיתרום למשימה הזאת זה זיכוי הרבים שאין דוגמתו. יש כאן יהודי יקר, הוא ייקח מכם פרטים של כרטיסי אשראי, כמה שאתם רוצים לעזור למשימה הזאת, לתמוך בבעלי תשובה שמתחילים לשמור מצוות, זה יותר חשוב מלהחזיר אותם בהתחלה בתשובה. כי אם אתה מחזיר אותם ואין להם איפה ללכת, הם נופלים תוך חודש חזרה. אבל אם אתה ממשיך לטפל בהם ומכניס אותם לישיבות, אתה מציל אותם ואת כל המשפחה. תודה רבה. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר.